מטביע משחקים. לשחק, לחשוב, ליהנות. תלמידים יקרים, הרגע לא חיכיתם הגיע. זה הזמן למבחן השיקויים הגדול. החוקים פשוטים. לוקחים מרכיב אחד מהמיכל ונותנים לשאר המרכיבים להתגלגל להם. כששני מרכיבים מצבע אחד מתנגשים, הם מתפוצצים. גרמתם לפיצוץ, הרווחתם, וכעת הם שלכם. נסו להשלים בעזרת המרכיבים שאספתם את השיקויים שמולכם. השלמתם שיקוי? מצוין! הפכו את השיקוי וזכו בנקודות. ממשיכים להשלים כמה שיותר שיקויים עם המרכיבים שאוספים, שותים אותם ונהנים מהכוחות שהם נותנים. השחקן עם הניקוד הגבוה ביותר בסוף המשחק מנצח. פיצוץ של שיקוי. משחק מקסים לכל המשפחה.